זה? ערב טוב. ביקשו ממני כמקובל בגורנו שבקש מהציבור חוק הטלפון. אבל אני יודע שלא מכבים כי זה משמש כמצלמות, אני יודע מה שחלטות. טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים. התכנסנו הערב לעלות זיכרונות וללמוד דברי הספד על מי שכל כך לא אהבה שידברו עליה, ולכן גם זכתה להלוויה ללא דברי הספד, אשר הייתה בכל זאת רבת משתתפים דברים וכואבים. הרב מאיר שפירא, זכר צדיק לברכה, שבשבוע שעבר חל יום פטירתו ה-80, הציע לפני כ-90 שנה למוסדות אגודת ישראל לקבוע סדר לימוד יומי של דף גמרא שילמד באותו יום בכל תפוצות ישראל. הרב שפירא לא חלם, ולצערנו הוא גם לא זכה לראות עד כמה המפעל שלו גדול ומקיף את כל העם היהודי. במסגרת הזו סיימו אתמול רבבות הלומדים בכל רחבי העולם את מסכת פסחים, ואנחנו דחינו את הסיום שלנו לערב כדי שהסעודה תהיה סעודת מצווה. המסכת יסיים עקיבא ברוך, אבל לפני כן שאול יסיים סדר משנה מועד, שאת הסדר הזה בחרו ללמוד במהלך ימי ה-30, כיוון שסבתא לאה נפטרה בחג הסוכות, והיה מתאים שילמדו את סדר מועד. בהמשך הערב, עד כמה שהוא יספיק, אז צבי, הנכד הבכור, יחליף אותי פה בהנחיה. צבי הפך את בני הזוג, מיכאל ולאה עליהם השלום, שהיו הורים ל3 בנות, למיליונרים. כאשר הוא החליף להם את התואר, וברגע שהוא נולד, הם הפכו להיות סבא וסבתא. לימים, סבתא לאה תגיד, כשייבדלו הנינים, שהיא כבר מיליארדרית. בעת שהיינו בבית הקברות, הזכרנו את בני המשפחה שנהרגו בשואה. וליד שמות 2 בנות הופיעו בסוגריים שמות משפחה. בסוף הרשימה נרשם ובני ביתם. המילים הקטנות האלה מסתירות את העובדה שמדובר בעוד, מעבר לבני הזוג, מדובר בעוד 19 ילדים, בני דודים של צביה, אסתר ויהודית שהחיו, 19 ילדים שנחנקו עם אמותיהם, השם ייקום דמם, בהגיעת באושוויץ בירקנאו. שמותם, שלא רשום גם שנכיר, עכשיו אנחנו נזכיר אותם, כדי שנוכל ללמוד גם לעילוי נשמתם. אז יש שם הבת ינטה ובעלה בן ציון אבן צל, וילדיהם רחל, מלכה, חיה, רבקה ומשה הצעיר בן 4. גיטל הייתה אשתו של ברל דייטש, וילדיהם היו אסתר, בלומה, רבקה, דבורה, מלכה והתינוק אברהם יעקב בן השנה. גם ליוסף, שכבר נרצח ברוסיה ב-42, ולאשתו בלומה, היו גם 2 ילדים שגם הם נרצחו יחד עם בלומה באושוויץ, אסתר וישראל. אסתר בת 3 וישראל בן שנה. גם הבת רחל הייתה נשואה, אך לא ציינו את שם משפחתה, כיוון שנישאה לאהרון מרקוביץ', וגם הם נרצחו באושוויץ, ואיתם ילדיהם אריה זאב, בלומה, משה, מאיר, מנדל אייזיק, והתינוק מרדכי יואל בן השנה. ואז תרגימות שלנו הערב נקדיש כמובן גם לעילוי נשמתם של כל בני המשפחה המורחבת. שאול, בבקשה, סדר מלך.
אני לא מדבר במיקרופון, אבל אני אשתדל. המסכת האחרונה בסדר מועד, מסכת חגיגה, היא מדברת בעצם על שני חלקים קטנים ברגל. אחד זה קורבנות, קורבן חגיגה וקורבן עולת ראייה ושלמי חגיגה שמתחילים ברגל, ולאחר מכן בהלכות טומאה וטהרה המיוחדים לרגל. המשנה אומרת שבעצם בכל הרגל כולם נאמנים להיות טהורים, למרות שבדרך כלל לא מקפידים על טומאה וטהרה, אבל מיד לאחר הרגל הכל נטמא, כולל אפילו כלי המקדש. ולאחר הרגל צריך בעצם לתאר מחדש, לטבול לצורך טהרה את כל כלי המקדש. זאת אומרת, המשנה כיצד מעבירים על טהרת האזרח, כלומר איך מתארים את כל הכלים, מטבילים את הכלים שהיו במקדש, ואומרים להם, לכל האנשים שהיו שם שלא היו בדרך כלל מקפידים על טומאה וטהרה, היזהרו שלא תגעו בשולחן ובמנורה ותטמאו. בשולחן ובמנורה, מכיוון שזה חייב להיות תמיד, האש היא אש תמיד וגם הלחם הוא לחם תמיד, שלא יורד אפילו לרגע מעל השולחן ומעל המנורה, אז אנחנו חייבים, אי אפשר לתאר אותם, ולכן אומרים להם שבזה אסור להם לגעת, כדי שאחרי זה לא יהיו טמאים. כל הכלים שהיו במקדש, יש להם שניים ושלישיים, שאם נטמאו הראשונים, יביאו שניים תחתיהם. כלומר, מעבר לזה שהם מתארים אותם לכל כלי המקדש, כנראה חוץ מלמנורה ולשולחן, היה גם כלים ספר, למקרה שהם יטמאו ויצטרכו להמשיך את העבודה, אז בכל זאת שיהיה מה לעשות במקום זה. כל הכלים שהיו במקדש טעונים טבילה, כלומר, בשביל לתאר אותם צריך הכל לטבול, חוץ ממזבח הזהב ומזבח הנחושת מפני שהם כקרקע. שמזבח הנחושת ומזבח הזהב, בגלל שהם נחשבים כאילו הם חלק מהקרקע, כי הם עשויים מאדמה, ולאבנים, ולכן הם לא צריכים טבילה. דברי רבי אליעזר, חכמים אומרים, מפני שהם מצופים. בגלל שהם מצופים בזהב ובכסף, והזהב והכסף הם בעצם תפלים אל המזבח עצמו, לכן לא צריכים לטבול אותם. כי מה שצריך לטבול זה רק את העיקר ולא את הטפל. כאן רציתי להגיד, כמו שאבא שלי כבר הזכיר, שסבתא באחד הפעמים האחרונות שהייתי אצלה, אמרה לי שהיא מאוד מאוד עשירה, שאף פעם לא היה למה לאכול בבית, רעבו ללכת, קם מאוד מוקדם כדי לאכול, אבל היא הכי עשירה בעולם. ואז היא מצביעה לי על כל התמונות של הנכדים והנימים על הקיר, ואומרת, תראה, אני עשירה. ובאמת זה היה, כל הפגשות האלה היו לימוד מאוד מאוד גדול, וגם זה אחד מהם, שבעצם הכסף והזהב הם רק הציפוי של החיים האמיתיים. אז לפני שעקיבא עושה סיום, אני רוצה כן לסיים, לא במשנה הזאת, אלא במשנה האחרונה, במסכת הקודמת, מסכת מועד, שמדברת באמת על הלכות אבלות ברגל, על לוויה ברגל ובחגים. בראשית חודשים בחנוכה ופורים נענות ומתהפכות. כלומר, כן, אנשים, אם יש לוויה בראש חודש בחנוכה ופורים, אז נשים גורמות לאנשים לבכות על ידי שהן שרות שירי בכי. על ידי שהן מענות, הן צועקות ומתהפכות עם הידיים. בזה ובזה לא מקוינות. בכל מקרה, אבל לא מקוינות, לא גורמים לאנשים יותר מדי לבכות. נקבר המת, לאחר שנקבר המת, אז לא עושים שום דבר שגורם לאנשים יותר עצובים, לא מענים ולא מתהפכות. איזה עינוי, מה זה אומר לא מענות? שכולם עונות כאחד, כלומר כולם שרים ביחד שירי אבן. קינה שאחת מדברת וכולם עונות אחריה, שאחת אומרת שירי אבן וכולם חוזרות אחריה. שנאמר ולמד לבנותיכם בני באישה ואותה קינה, שאחת את השנייה צריכה ללמד קינה. אבל לעתיד לבוא, וזה לסיים, הוא אומר, בילה המוות בנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. עקיבא ישראל מסכת שופטים, הגמרא הדעה, שני הדברים ביחד. טוב? טוב? הפרק האחרון במסכת פסחים מדבר על הלכות ליל הסדר וכל דיני הסדר, והמשנה האחרונה מזכירה ברך ברכת הפסח פטרת של זבח. יש שני קורבנות שאוכלים בליל הסדר, אחד זה קורבן הפסח ואחד זבח, שלמי חגיגה. אז המשנה אומרת שאם ברכת ברכת הפסח פטרת של זבח, ברכת של זבח לא פטרת של פסח, דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, לא זו פטרת ולא זו פטרת זו.
אז בעקבות זה הגמרא מזכירה עוד אירוע שיש שני עניינים שבאים אצל בן אדם אחד, שזה פדיון הבן. שפדיון הבן צריך לברך שתי ברכות, גם ברכת המצווה וגם שהחיינו. אז הגמרא אומרת, רבי סמלי איקרא לפדיון הבן. באו מיני, אז שאלו אותו, פשיטא על פדיון הבן, אשר קידשנו מצווה והצוונו על פדיון הבן, אבי הבן מברך. למה? כי הוא מקיים את המצווה, ולכן הוא מברך על פדיון הבן. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, כהן מברך או אבי הבן מברך? אז הגמרא מסביר, למה, מה הספק? כהן מברך דקמת ינא לידי, שהוא מקבל את הכסף, אז הוא מקבל הנאה לידו, אז הוא צריך לברך על זה שהחיינו, או אבי הבן מברך, דקאביד מצווה, שסופו של דבר אבי הבן מקיים מצווה לפדות את בנו. לא הווה בידי, אז לא היה לו תשובה, הוא לא ידע מה לומר. עתה שאל בן מדרשה, אז רק שואל בית המדרש, מה עושים? אמרו לאבי הבן מברך 2, והלכתה אבי הבן מברך 2, זאת אומרת שאבי הבן גם מברך על מצוות פדיון, וגם מברך שהחיינו. הדרן הלך הרבה פסחים והסליק על המסכת פסחים. הדרן הלך מסכת פסחים וסדר מועד והדרה חלן. דעתן הלך מסכת פסחים וסדר מועד ודעתה חלן. לא נתקשם מנך מסכת פסחים וסדר מועד ולא נתקשם מנן לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת פסחים וסדר מועד והדרה חלן. דעתן הלך מסכת פסחים וסדר מועד ודעתה חלן. לא נתקשם מנך מסכת פסחים וסדר מועד ולא נתקשם מנן לא בעלמא דין ולא בעלמא דעתי. יהי רצון לפניך נא אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתור תורתך ומנותנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, דרו אחי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפם בר פפא, רכיש בר פפא, זרחה בר פפא, ארחה בר פפא, דרו בר פפא. הערב נא עמדה אלוהינו לדברות תורתך ופינו ופיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדות תורתך לשמה. מאויבד תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמיד בחוקיך למען לא אבוש. לעולם לא אשכח פקודיך כי בם חייתני. ברוך אתה ה' למדני חוקיך. אמן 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 סלע ועד. מודים אנחנו לפניך נא אלוהינו לאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים. אנו רצים לך לעולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידני לבאר שחת, אנשי דמים ומה לא יחצו ימיהם ואני אבטח בך. יהי רצון לפניך נא אלוהי, כשם שעזרתן לסיים מסכת פסחים בסדר מועד, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי החכמים יעזרו לנו שלא תמוש התורה מבינו ומביא זרנו וזרע זרנו עד עולם. והתקיים בנו כי בהתהלכך תנחה אותך ושופך תשמור עליך והקפיצות תשיחך. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אור חיים בימינה ובשמאלה עושר בכבוד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. נקודה שמי רבה. גם מתליה ומעשרת חיי אמר בגוף אחד משלב. שכבי לפרק כבים והקף מוכנה לפרעה מעליו והתווה ותכונה בשבילה לעדי. ימליך קודשה בחום מלכותי וידי ויכול מלכות כל בית ישראל ועליו זמן קרים אמרו אמן. ברוך שבת ובא וזמן תעשה. ויתודה ומתעלה ותעלה השם וקודשה בחום. וגם מכל ברכתם שלו ודם כמתה דם על מנם אמרו אמן. על ישראל ובעולם תלמידהון כל תלמידים תלמידהון. זמן תעסקים ברואי תקדיש תביא ואתה תגיש העדי. ידי בכל הקהל ואתה יהיה לו לכל שמה רבה חינם חיזה ורחמי וחמי ובזומר ולחרופו כלם כדם ואני בשמיה והרע ובו אמן שמה רבה בשמיה וחמי היום כל סלם ובו אמן ישראל שלום רמה ויחסה של המלים ועם ישראל ובו אמן. רשמתי לעצמי כמה מילים לומר בקשר